בוקר טוב, יום ראשון, פרשת מטות, חתם סופר וידבר משה אל ראשי המטות, פירש רש"י. למה אל ראשי המטות? משום דהיתר נדרים, בא יחיד מומחה. ובמדרש יש שלכך אמר ראשי המטות, כדי שלא יפורסם זאת אצל עמי הארץ, וינהגו קלות ראש בנדרים. ויש לפרש בזה המדרש באיכה. על הפסוק, ישבו לארץ ידמו זקני בת ציון, אמר שם, כשבא נבוכדנצר לירושלים, הלכו סנהדרין לקראתו. וראה אותם אנשים של צורה, והושיב אותם בקתדראות של כסף. וציווה שיקראו לפניו מבראשית עד ראשי המטות. ואז הוא שאל אותם, תגידו, אם ידור אדם נדר, מה התקנתם? מה עושים אצלכם, אצל היהודים, אצל הדתיים, מה עושים כשאדם נודר נדר? אמרו לו, ילך אצל חכם ויתיר לו נדרו. אמר, כיוון שאתם, כלומר, אתם בעצם התרתם לצדקיהו השבועה. מיד הושיבם על גבי קרקע וישבו לארץ. יש לפרש, גם מעיקר היה נבוכדנצר יודע שיש היתר לנדרים ושבועות. אלא שסבר שבשביל חילול השם לא יתירו לו, כמו שכתבו התוספות. באמת, אם משום אחי נענשו הסנהדרין. ולכך הניח לקרות עד ראשי המטות, שמשם מוכח שלא ינהגו קלות ראש בנדרים ושבועות. אם כן, למה התרתם? יש כאן אמירה מאוד מאוד חזקה. יש משהו בהיתר נדרים, שהוא בעצם מסוגל לשבור את הכל. מסוגל לשבור את כל ההתחייבויות, אנחנו יודעים כמה יש לזה משמעויות בהקשרים פוליטיים, בהקשרים חברתיים. איזה חילול השם זה יכול לגרום שאדם לא עומד במילתו. לכן כל כך חשוב שאדם לא יקבל על עצמו דברים שהוא לא בטוח שהוא יוכל לעמוד בהם. הוא אומר להם, תראו כמה התורה הייתה רגישה, וכמה אתם לא הייתם רגישים. התורה, גם כשהיא מתירה משהו, היא הכביעה את זה, היא הסתירה את זה, ואתם לא הכבאתם את זה, ואפשרתם לצדקיהו להפר את נדריו. מדבר משה לראשי המטות, יש לפרש קרא, דלראשי המטות אמר, אם אחד מהם נדר או נשבע, לא יחלו את דברו. אף על פי שהוא מומחה, מחל לאחרים שהמומחה מתיר, בכל מקום הוא לא יתיר לעצמו. וואו, שאנשים גדולי הדור, רבנים, פוליטיקאים, גם אם יש התרת נדרים, אבל זה לאנשים רגילים, אבל לכם, אין התרת נדרים. וואו, איזה חידוש עצום. ראשי המטות לבני ישראל, לולי דמסתפינה ואמינה, עניין הפרשה שאומר אל ראשי המטות, שמטות בני ישראל של נשיאי העדה, שאם הם יישבעו לאחר או לעם מהאומות, לא יחל הנשיא דברו. כי התורה באמת לא אומרת את הוורט הזה, שמישהו אחר יכול להתיר את הנדר. זה הרי המצאה מאוחרת יותר. וואו, איזה חידוש נפלא. כמו נשיאי העדה, גבי גבעונים, אבל על דעת רבים, או כמו, כן, על דרך רבים, על דעת רבים, דעת חילול השם. אמנם אישה ובהיפוך, הואיל והיא נשבעת על דעת בעלה, קל נדרה ושבועתה, ואביה ובעלה מפרים נדריה. ומתוך הדברים למדנו יותר נדרים, למי שאינו נשיא העדה, שנשבע על דעת עצמו. ראשי המטות הנה אמרו במסכת אבות, לא כל המרבה בסחורה מחכים. והיה משהו מזה, שסתם המרבה בסחורה כן מחכים, אך לא כולם. מזה נראה שבוודאי לא דיברו חז"ל מסחורה של מסע ומתן לעניין ממון. בוודאי שם לא קשור חוכמה להרבות בסחורה, אלא ודאי מהירי בסחורה של תורה, שעליה נאמר כי טוב סחרה מסחר כסף, פרש רש"י שם. וזה מלמד לחברו הלכה זו, והוא לומד הלכה מחברו, והוא מלמד לאחר, וזכה כל אחד בשתיהם. זה מה שהרב זקס אומר פעמים רבות, שבתורה, בניגוד לכסף ובניגוד לכוח, בכסף ובכוח, כשאתה נותן למישהו כסף או נותן למישהו כוח, אתה מאבד כוח ומאבד כסף. זה לא כך בתורה, לא כך במוסר, לא כך באהבה. מלמד לחברו והוא לומד לחברו הלכה זו וזכה כל אחד בשתיהם. וזה נראה לגבי תורה, המרבה בסחורה מחכים, אך לא כל המרבה מחכים. דרך משל. ביום שהרב דורש, הוא מורה דרך השם לרבים, ואמר אחד לחברו, אתה תלך לשמוע דברי הרב הדורש, ואני אלמד בביתי עניין אחד, ואחר כך אלמד ממך דברי הרב, ואני אומר לך את ההלכה שלמדתי, ויהיו גם שניהם בידינו. אז לכאורה, שניהם מרוויחים, אבל זה לא ככה. אף שהאמת הוא, אינו דומה שומע מפי הרב, לשומע מפי התלמיד. מפי הרב הדורש, הוא מוכיח לכבוד שמיים, אז השכינה מדברת מתוך גרונו. וזה אי אפשר לומר אצל תלמידו האומר בשם רבו. ולזה כיוון משה רבנו בתחילת הפרשה, וידבר משה ראשי המטות לבני ישראל אמור, כלומר שהוא דיבר עם בני ישראל
בשביל עניין ראשי המטות, וכן זה מצינו כמה פעמים, לתיבת אל משמש בלשון על, והודיע לישראל, היו יודעים שכל דיבור ודיבור אשר ראשי המטות מדברים עליכם, לכבוד המקום, זה הדבר. כלומר, אותם דיבורים היוצאים מפיהם הוא דבר אשר ציווה השם, כי שכינה מדברת מתוך קרונה, ולכן חשוב לשמוע אותם. שלום, שלום ובוקר טוב.